היי, פנצ'ו! לאן אתה הולך? וואו. ועכשיו זמן לשיעור ספורט, אחת ושתיים. יופי, הגעתם. אני בא לבית. לי קוראים צדק. טוני לה. מסיכה מגניבה. תכירי את טוני שלי. הוא דורש שמירה בשבע עיניים בכל רגע נתון. אתה נולדת עם מתנה מיוחדת ואתה לחוט בבית כשקשור אליך חוט? בוא, אני רוצה שננסה משהו. וואו, זה בעצם פנס קסום? הוא רק מפיץ אור ואף אחד חוץ ממני לא רואה. וממך. קדימה! לא תיכנס. שלום. למה חשוך כל כך בתוך הבניין הזה? הבית שלנו ישן מאוד. ובכך הוא מאוד גניוס לוצי. מה יכול להיות הסיפור מאחורי הרוח הזאת? באמת? מי קשקש בקיר על הדלת שלנו? אני לא יכול יותר. זהירות, אני רוצה הביתה. לא! לא! דוני, תחזור, בבקשה! למה אתה לא יוצא החוצה כמו כולם? אהבתי איך שאתה זוהר.